אז שלום לכולם, כיף לראות אתכם גם דרך הזום, אנחנו כמובן מי שירצה להצטרף גם בהמשך יוכל. שמי הילה דקל, אני מנהלת המיל, המרכז הישראלי לניהול. אנחנו בעצם חלק מחטיבת ההדרכה של מטריקס יחד עם ג'ון ברייס הדרכה. אנחנו נפגשים ונפגשות כאן היום להיכרות עם המסלול לניהול ופיתוח למידה, מסלול ייחודי שמשלב התמחות בטכנולוגיות למידה. אני אציג מי נמצא איתנו כאן היום ומה בעצם צפוי לנו בזמן הקרוב. אז נמצאים איתנו כאן אלון ממלוק, אלון הוא המנהל האקדמי של המסלול. אלון, אתה יכול להגיד שלום, יוכל גם להציג שלום לכולם. יוכל גם אחר כך להציג נעים להכיר. את ההרחבה. כן, תודה אילה. אלון יעביר לכם הרצאה שנקראת הדרכה 2030, על המהפכה בעולם ההדרכה בעשור הקרוב. נמצאת איתנו כאן גם סיוון שחק וינר, סיוון היא המנחה המובילה בקורס, היא תערוך אתכם, בעצם תערוך לכם היכרות עם המסלול, היכרות עם הקורס על תכניו השונים. שלום סיוון. אהלן, שלום לכולם, נעים להכיר. נמצאים איתנו כאן היום גם רמי להב, רמי הוא מפתח הדרכה בג'ון ברייס, והוא המרצה בעצם המוביל של הפרק על טכנולוגיות למידה, ויוכל לתת לכם מענה על כל מה שקשור בעצם כל הצד הטכנולוגי בקורס, אז שלום רמי. אהלן, ערב טוב, שמח מאוד להיות פה. ונמצאת איתנו כאן גם ספיר פרץ, יועצת לימודים שחלקכם כבר מכיר ושוחח איתה, ספירי בעצם יש את הקשר שלכם לכל דבר ועניין, שלום ספיר. שלום לכולם. שלום, נעים מאוד. כמובן שאנחנו נשאיר גם בסוף זמן לשאלות, אנחנו זמינים עבורכם עכשיו וגם אחר כך לכל שאלה שתרצו לשאול ולהעלות. אנחנו נשמח מי שירצה כמובן למצלמות פתוחות. אנחנו שמנו ככה את כולכם על מיוט, אבל מי שירצה לשאול שאלה מוזמן להוריד אותו ולשאול. זהו, אני אלון מעבירה לך את רשות הדיבור. תודה רבה, תודה אילה, ושלום לכולם. האמת שכיף לראות ככה, אם יהיו עוד מצלמות פתוחות זה יהיה ממש נחמד. אני בעידן הזום פיתחתי הפרעת קשב מובנית. אני מסתכל וקופץ בזמן שאני מדבר בין כל הפרצופים כדי לנסות לראות עיניים, מבטים, את התגובות, קצת מחליף לי את להסתכל על אנשים בקהל או בכיתה, אז מי שרוצה כמובן מוזמן לפתוח את המצלמות. אני משתף את המסך שלי, כולם רואים את המצגת? עכשיו רואים. אז לא סתם בחרתי בלמידה 2030, אני הרבה מאוד שנים במקצוע הדרכה, והרבה שנים אני עוסק בתחום, ותמיד כיף להסתכל קדימה, ולהסתכל לאן זה הולך ולאן זה לוקח אותנו, ולהסתכל פחות מעשור כבר, פחות מעשר שנים מעכשיו, לראות לאן המקצוע הזה מתקדם. אני חייב להגיד שכשהכנתי את המצגת הזאת במקור, זה עוד היה לפני הקורונה. כלומר, כמובן שעברה הרבה מאוד שינויים מאז, אבל את השם בחרתי עוד לפני, והרבה מהשינויים שאני מדבר הם כבר ממש פה, ומראים קצת וממחישים לאן המקצוע הזה הולך ומתקדם, ואני חושב שאנחנו נדבר גם על זה. כמובן, תרגישו חופשי לסגור את המיוט ולשאול שאלות, תוך כדי, בצ'אט שאלות, סיוון, רמי, אילה, אם אני לא רואה שאלה, אז תעצרו אותי ותגידו לי מה הייתה השאלה. באופן כללי, זה פורום שתרגישו חופשי לשאול כמה שיותר. אז קצת על עצמי, זו הוכחה שהייתי פעם עם שיער. לא, אנחנו לא רואים את זה במוד הצגה, זה פתוח כמו מצגת, ואנחנו, כן, ולא עבר את השקף, יכול להיות שאצלך זה שונה. זה לא בסדר. רגע. זה נפלאות הזום, לפעמים הוא עושה מה שבראש. כן, אז רגע. אני אשתף שוב. אני פשוט אשתף את המסך, אולי זה יהיה הכי פשוט. אז אני מאמין שעכשיו רואים את המסך, נכון?
רואים את המסך, זה לא על מוד הצגה, תשים את זה איזשהו על מוד הצגה. עכשיו זה על מוד הצגה? כן, אבל זה משום מה, על כאילו, רואים את השקופית הבאה גם. טוב, תתחיל. מה? עכשיו טוב. עכשיו רואים. גם עכשיו? כן, כן, עכשיו זה פיקס. רואים איזה ילד? רואים את השיער. בדיוק. פשוט הוכחה להגיד שאני, להגיד שפעם היה לי שיער, והאמת שאני נגן עד היום. אני לא סתם מתחיל בזה, אני משלב הרבה מאוד אורח החיים את המוזיקה בכל דבר שאני עושה, ואני מנגן, אני כבר לא רוצה להגיד כמה שנים, אבל באמת, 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 באמת מילדות. אני הרבה שנים בעולם ההדרכה, בין התפקידים שמילאתי, ניהלתי את ההדרכה והפיתוח ארגוני בפרטנר, את ההדרכה באמדוקס, הדרכת הלקוחות באמדוקס, והיום אני מנהל את ההדרכה בחברת אליין טכנולוגי, חברה גלובלית שעוסקת בתחום המכשור רפואי לרפואת שיניים, חברה גלובלית, וכמו, ואני קצת אומר שהחלפתי במה אחת באחרת, כלומר את הבמה של המוזיקה בבמה של ההדרכה, אבל הרבה מאוד תהליכי למידה שעברתי לאורך השנים עם המוזיקה, אני חווה שהם רלוונטיים גם לעולם המקצועי שאני עוסק בו, מהאימון והתרגול והיכולת לשפר ביצועים, ובאופן כללי אני מאמין, גדול בכך שהדרכה בסוף עוזרת גם לשפר ביצועים, אבל גם עוזרת להגשים הרבה מאוד שאיפות וחלומות של הרבה מאוד אנשים שאנחנו נוגעים בהם ביום יום, וזה חלק מהסיפוק והיופי של המקצוע הזה. כשאני מדבר על הלמידה, ולפני שאני בכלל מתחיל להיכנס למצגת של הטרנדים, חשוב לי לשתף בחמישה טיפים, בעיניי שהם חשובים לכל מי שמתחיל איזשהו תהליך למידה, וגם עוד אחד. אז קודם כל, כשאני מתחיל תהליך למידה, תמיד לשאול למה. למה אני לומד? ולמה בחרתי ללמוד את זה? להציב מטרה ברורה, מוטיבציה, מתחבר גם לשאלה הראשונה וגם השנייה, אבל היא אולי המשתנה המרכזי או הראשון או הבסיסי בכלל בעקרונות הלמידה, בחירה והתאמה אישית, לבחור את הדרך שמתאים לי ללמוד, בעולם של היום, ואני אגע בזה לא מעט עוד מעט, אבל צריך לדעת ללמוד איך ללמוד, יש כזה מגוון אפשרויות וכל כך הרבה כלים, וחשוב לדעת איך אני יכול ללמוד בצורה המיטבית ביותר, כמובן מעגל חברתי, כל אחד בוחר לעצמו את מעגל התמיכה שיעזור ללמוד, ומומלץ בקבוצה, ובסוף כמובן תחושת הישג. אם בנגינה תחושת ההישג שלך, שאתה מצליח לנגן קטע מההתחלה עד הסוף בלי טעויות, או מחיאות הכפיים מהקהל, אז לפעמים זה יכול להיות התעודה שאתה מקבל בסיום הלמידה, זה יכול להיות הציון הגבוה וכולי, אבל חשוב גם איזושהי תחושת הישג בסיום התהליך. ושמתי פה בכוונת השקף הזה, כי אנחנו יכולים לדבר לא מעט על למידה, וחשוב לי שהחמש שאלות האלה, או חמשת הטיפים האלה יהיו לכם בראש, כולל הנוסף של ההישג לאורך כל המצגת שלי. מישהו מזהה את התמונה הזאת? אני, אבל... לא אתה, רמי, אתה כבר מזהה? אתם מוזמנים לענות, להגיד, כמו מה זה נראה? אפשר גם בצ'אט אם מישהו מרגיש יותר בנוח בצ'אט ולא בקול. אפשר גם לנחש? תסתכלו ב-2005 בסוף, על המפנה. אנחנו עוד לא יודעים מה החליף עכשיו את הטלפונים. בדיוק. אני יכול להגיד שזה רגע לפני שעלה השן לבן בוותיקן ב-2005 וב-2013. אם תסתכלו ב-2005, ממש ממש בקטן, בפינה ימנית, למטה אפשר לראות טלפון פליפ אחד, חדי העין יראו גם כזה טלפון פליפ קטן בפינה השמאלית. תסתכלו 2013, זה לא נרות, וזה לא לפידים, זה אייפדים וסמארטפונים שמצלמים את האירוע, ובאמת, כמו שרונה אמרה, 2030, מי יודע איך זה יראה. אבל הסיפור הזה מספר המון דברים. זה מספר כמה השוק השתנה, מספר כמה אנחנו, השתננו בצריכת אלקטרוניקה, בצריכת מידע, ביכולת, בחשיפה שלנו, וגם כמה עולם שלנו, עולם ההדרכה, משתנה בקצב כל כך מהיר עם ההתפתחות המהירה הזאת של הטכנולוגיות. ובאמת בעבר היו זמנים. אגב, הכיתה המסורתית לא מאוד השתנתה מהתמונה הזאת שאנחנו רואים בצד ימין. מורה מול תלמידים, הידע נמצא בראש של המורה, המורה מלמד את כולם וכולם יושבים ורושמים,
היום אנחנו כבר מדברים כמובן על ראשית, על למידה עם כל מיני טכנולוגיות, כמו שאנחנו רואים בתמונה האמצעית, מגוונות, והתמונה השמאלית, שהיא בכלל מושג חדש שאנחנו מדברים עליו, work from anywhere, תעבוד מכל מקום, או תלמד from anywhere, תלמד מכל מקום, כלומר זה לא משנה איפה אני יושב ולומד, אבל אני לומד בדרך אחרת, אנחנו כבר יודעים שהיום יש מעל 1.8 מיליארד לומדים בלמידה מתוקשבת, כשאני נכנסתי לעולם הזה של, של למידה מתוקשבת, זה היה באזור סוף שנות ה-90, דיברו על זה שבארגונים יש אולי 200 אלף לומדים בלומדות, דרך מערכות למידה מתוקשבות. אנחנו מדברים על מהפכה מטורפת ב-20 שנה האחרונות, ובשנה וחצי האחרונות, כמעט שנתיים, רואים בכלל שינוי. באמת מדברים על זה שיש עשורים, יש עשורים שבאמת שום דבר לא קורה בהם, אבל אם יש שבועות שבהם עשורים קורים. זה ציטוט של לנין, ובאמת מה שאנחנו ראינו בתקופה הזאת, אנחנו ראינו שינוי, שניים מתוך שלושה אנשי הדרכה משנים את האופן בו הם עובדים ואת המתודות של ההדרכה שבה הם משתמשים. 94% מהם שינו את האסטרטגיה שלהם לגמרי בשנה האחרונה. השינוי מאוד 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 מהיר, כלומר הארגונים האיצו את המעבר ללמידה דיגיטלית. IBM עשו מעבר כל כך חד ללמידה אונליין, הם הורידו מעל ל-200 מיליון דולר בהוצאות שוטפות שלהם על הדרכה, מכיתות, חדרים, הסעות, טיסות, כנסים, הרבה מאוד אופרציה שנעלמה להם בשנתיים האחרונות. אנחנו מדברים כמובן על הזום, שכולם נמצאים בזום, גם עכשיו, אנחנו מדברים על 300 משתמשים ביום, לעומת 10 מיליון לפני הקורונה. אגב, התמונה הזאת, קצת מזכירה אולי, זו תמונה מהפייסבוק שלקחתי, מצא חן בעיניי. כי מצאתי את עצמי הרבה מאוד בתקופה הזאת, רואה את כולם בריבועים, וגם טכנולוגיות הלמידה. פעם הייתי שם את השקף הזה, כמעט אף אחד לא היה מכיר, אולי היום מכירים את זום. היום כמעט כולם מכירים את זום, בוודאי שכולם מכירים, טימס, כמעט כולם שמעו על זה, גוגל מיט, סלק, סלק וטריילו הם פחות פופולריים, אבל עדיין בסדרי גודל. זה פשוט תפוצה מטורפת, כלומר, יש הרבה מאוד טכנולוגיות למידה, וזה בדיוק המקום שבו ארגונים ובו גופים פרטיים או עסקיים או ציבוריים צריכים את התיווך הזה. הרבה מאוד מהתקשורת מתחילה להתנהל בפלטפורמות האלה. הרבה מאוד מהלמידה מתרחשת בפלטפורמות האלה. מה שאני הייתי רגיל להעביר בהרצאה מול 100 איש בכיתה או באולם, אני כבר לא יכול להעביר באותה צורה. והתיווך הזה של אנשי הדרכה מקצועיים נהיה מאוד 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 משמעותי, בהרבה מאוד ארגונים. ולאור כל השינויים האלה, שאנחנו מסתכלים על הכיוונים, אז אנחנו מזהים, אני מזהה ארבעה כיוונים מרכזיים. הכיוון הראשון, שאגב, שאלות עד עכשיו, הערות, דברים שאתם רוצים להוסיף. אז אני מזהה ארבעה כיוונים. הכיוון אחד זה של התאמה אישית, פרסונליזציה. כיוון שני של למידה היום היא בכל החושים, היא כבר לא רק לשבת ולהקשיב למדריך. אנחנו מדברים על זמן המיומנויות, זה כבר לא רק לספוג ידע, זה לפתח ולטפח מיומנויות קיימות, ולפתח מיומנויות חדשות, ולמידה במנות קטנות. אני תכף אפרט כל אחד מהם. זאת אגב תמונה מניו יורק, ליד הצ'לסי מרקט, יש שם את המשרדים של גוגל, ואתם יכולים לראות איך גוגל, הם מזמינים אנשים ללמוד, והם אומרים, תלמדו פרקטיקל, in demand digital skills, כלומר הם מזמינים אנשים, עוברי אורח, בואו תכנסו אלינו ותלמדו מאיתנו כל מיני דרכים ותפתחו את היכולות הדיגיטליות שלכם. כלומר, אתה בכלל בטיול בניו יורק, מסתובב ליד הצ'לסי מרקט ואומר, וואלה, אני אקח לי איזה שעה למידה בגוגל, למה לא? ואני אלמד עוד איזושהי מיומנות שלא הייתה קיימת. כלומר, יש היום הרבה דרכים לצרוך למידה ולצרוך מיומנויות. אז אני אתחיל בהתאמה אישית. אז אני למשל אוהב לרוץ בבוקר, יש לי את הרובוט האישי שלי כשאני רץ, אני רץ עם אפליקציה של נייק, אני מעריך שהרבה מאוד אנשים פה משתמשים בכל מיני כאלה, או כשאני נוסע לעבודה, אני מאוד אוהב לעזר ברובוט הנחמד שעוזר לי לנווט, Waze, כלומר כולנו עובדים עם בוטים ורובוטים שהם משפיעים לנו ביומיום על החיים, וגם בעולם הלמידה, יש לנו את ה-Waze או את אפליקציית נייק שלנו של הלמידה, אפקט נטפליקס שאני עוד מעט אדבר עליו, רק תזכרו את השם, הלומד לגמרי במרכז, אם פעם זה היה המורה או המדריך ומאות לומדים, ואתם תשברו את הראש, אני למד איך שאני רוצה,
אנחנו מסתכלים על הלומד, אנחנו מארגנים ללומד מסע למידה, כבר אין אירוע למידה חד פעמי, אלא מסע למידה דרך שהוא עובר ממסלול למסלול, וכל שלב במסלול ברור מה אני מקבל בו, למידה במוכוונות אישית, כלומר אני בוחר בדרך מה אני רוצה, ושני מושגים חשובים מאוד זה למידה אדפטיבית, כלומר היום יש כבר מערכות אוטומטיות שמתאימות את הלמידה לרמה שלי, למשל אני לומד מתמטיקה ואני מתקדם מאוד מאוד מהר, אז המערכת תיתן לי שאלות לפי הרמה שלי, אני לא אצטרך לחכות את הלמידה, וכנ"ל AI, artificial intelligence, אני אתן אחר כך דוגמה לגבי איך זה עובד. זה מגוון, זה שקף מאוד מאוד עמוס בכוונה בשביל להראות מגוון אפשרויות, כלומר כשאני לומד במרכז, יש לי כל כך הרבה דרכים ללמוד. לא נעבור על הכל, אבל אם תסתכלו בצד שמאל למעלה, למטה, יש מושג שנקרא MOOC, Massive Open Online Course, יש היום גם בעברית, אפשר להיכנס לקמפוס IL, וללמוד קורסים חינם מפסיכומטרי, ובעד קורסים במגוון תחומים, פשוט נרשם ולומד, יש אין ספור קורסים כאלה היום ברשת, אם אני רוצה יסודות בכלכלה, ועד אני לקחתי קורס בלתור בג'אז, כלומר את כל הדרך הקיימת. ובצד ימין למעלה רשמתי ספרים דיגיטליים, פודקאסטים, חבר טוב שלי אוהב לרוץ בבוקר עם פודקאסט, וככה הוא מקשיב לכל מיני דברים, הוא לומד ככה היסטוריה, דרך נוספת ללמוד. יש הרבה מאוד תוכן שעובדים מייצרים, יש היום מערכות שאומרות, הלמידה היא כבר לא מגיעה רק מהמורה, המדריך או המנחה, הרבה למידה שמגיעה מהשטח, והיום המערכות מאפשרות את זה, ויש הרבה מאוד דרכים ללמוד, והרבה מאוד אפשרויות, אני צריך לעשות סדר, באיך מתאים לי ואיך אני רוצה. סליחה. והכיוון הנוסף, אומנות קטנות, הזכרתי את זה קודם, הזכרתי גם את אפקט נטפליקס, אני תכף אדבר עליו, אבל כשאנחנו מדברים על אומנות קטנות, אז א', אנחנו מדברים על עולם של ווקה, לא יודע אם אתם מכירים את המושג, גם אנחנו חיים בעולם גם וולטילי, וולטייל, עם אי-וודאות, גם עם אמביגיויטי רבה, כלומר, הרבה מאוד אי-בהירות, והרבה מאוד דברים שאני צריך לאורך הזמן להתמודד איתם, ולכן גם היכולת שלי לספוג למידה במנות גדולות ולמידה מסיבית, לא בהכרח, לא בהכרח מתאפשרת. תמיד נותן דוגמה שפעם היינו מוצאים אנשים מקורסי ניהול לשבוע, לפעמים לשבועיים, היום אף מנהל כמעט לא רוצה לצאת ולעזוב את המקום שלו לשבועיים לאיזה קורס ניהולי, ולכן גם הלמידה, או הארגון, ולכן הלמידה מותאמת לזה. אנחנו מדברים על זמן האטנשן, אני ממש בטוח שכל אחד מכם בזמן שאנחנו מדברים, הציץ במייל, הציץ באינטרנט, הסתכל על וואטסאפים, אני לא לוקח את זה אישית כמובן, אבל ברור לי שבטווח של 25 דקות שאנחנו פה על הקו ביחד, לא כולם איתי, חלק עם מילה, אבל קפצתם לעוד אפליקציות בשביל לראות מה קורה. כולנו עם איזושהי הפרעת קשב נורמטיבית, ה-fear of missing out, זה בדיוק מה שהזכרתי כרגע, אני ממש בטוח שבזמן שאני מדבר איתכם, אולי מגיעים לי פה עכשיו וואטסאפים חשובים ואני אפספס, או משהו קורה ברשת ואני פספסתי, אז אנחנו כל הזמן באיזושהי חלוקת קשב, ובאמת הזמן מתכווץ. אם אני מסתכל פעם, אני עוד גדלתי על סופרמן, אז מי שזוכר, הסצנות של סופרמן, הוא היה טס עם בת הזוג שלו שם בשמיים, מעל העיר, סצנות ארוכות כאלה של 2-3 דקות, שהוא רואה ומסביר לה ומספר לה סיפורים, תסתכלו היום על נטפליקס, אין שוט, אין סצנה שיותר מ-30 שניות. הם מבינים שאם יעשו סצנות של ארוכות כאלה ומשמימות, אף אחד לא יישאר עם ה... אף אחד לא יישאר בסדרה. המעברים מאוד מהירים, אין סבלנות למתוח סצנות, ובאמת אנחנו רואים איך אפילו התקשורת הבידור שאנחנו צורכים במנות יותר קטנות, שימו לב למהירות ולקצב שאנחנו חיים בו. פעם בשביל להגיע למיליון משתמשים, לטוס במטוס לקח 68 שנים, לנסוע ברכב לקח 62, להגיע ל-50 מיליון משתמשים,
14 שנים. ביוטיוב לקח 4 שנים להגיע ל-50 מיליון משתמשים. פוקימון גו, 19 יום. תוך 19 יום הגיעו ל-50 מיליון משתמשים. כלומר, שימו לב לקצב שאנחנו חיים בו, למהירות, לסלב שמעלה תמונה באינסטגרם, המהירות שהיא מגיעה לכל כך הרבה אנשים, והטרנד שרץ אחרי זה. כלומר, קצבים מאוד מאוד מהירים, וכשאנחנו מתייחסים לעולם הלמידה, אנחנו חייבים להביא את זה בחשבון. זה חלק מהיומיום שלנו, וזה חלק מההתנהלות עם כל אחד שעובד מולנו. הנושא השלישי, שאלות אגב, הערות? אז הכיוון הנוסף, כיוון השמיים הנוסף, הוא באמת על כל החושים. אנחנו מדברים על מציאות רבודה, על מציאות וירטואלית, תכף ניתן דוגמאות, וכמובן הווידאו. אני לא אפתח כרגע את הכישורים, אבל אני מזמין אתכם להקליט בגוגל סרטוני 360, והרבה פעמים פשוט שמים את המשקפת, ואגב, לא תמיד חייבים לשים את המשקפת, היום הסרטוני 360 הם כל כך חזקים, שזה בדיוק ה-virtual reality, המציאות מדומה, אתה ממש מדמיין עם המשקפת שאתה שם, שאתה עושה רכבת הרים, או שאתה נמצא בדיוק ברומא בטיול, או שאתה באיזשהו תרגיל של, באיזשהו תרגיל של כיבוי אש, או ראיתי לא פעם מציאות רבודה, טכנאי רכב למשל, לומדים לתקן רכב, שמים משקפיים, והתוכנה מראה להם איפה ללחוץ על המנוע, או מי מכם שאוהב להזמין פיצה, שפותחים את האפליקציה בפעם הראשונה של דומינוז, אז זה נותן פשוט הנחיות על האפליקציה. זה מציאות רבודה, כלומר, עוד איזושהי שכבה על האפליקציה שבו מסבירה איך לעשות את הדברים. כלומר, עולם שלם של שכבות נוספו לנו למציאות. פתאום בעיניים שלנו אנחנו רואים דברים מטווחים, בין אם זה איך לעשות דברים ולמידה, בין אם זה לטייל באיזשהו מקום לפני שנמצא בו. כלומר, מגוון רחב של אפשרויות שנפתחות בזכות הטכנולוגיה ועובדות על כל החושים שלנו, כלומר, חוץ מרק על להקשיב או רק לראות. אולי הדבר, הכיוון האחרון זה באמת העולם של מיומנויות. אנחנו מדברים פה על למידה, אז שלושת האלים, LLL, הכוונה היא ב-Lifelong Learner, באמת בשביל להתקדם, ולהתפתח בעולם העבודה היום המודרני, אז חשוב להיות לומד בלמידה מתמשכת, אני אתייחס לזה אחר כך בשקף, אבל שיהיה כמובן את הראש הזה של גדילה ואיך להתפתח. מדברים על מולטי-דיסציפלינריות, אם בעבר למדתי למשל לפתח תוכנה וזה הספיק לי, או רק להיות רואה חשבון, כנראה אני צריך עוד מיומנויות, עבודת ממשקים, עבודה על מערכות דיגיטליות, היכרות עם פלטפורמות, עוד הרבה מאוד דברים שנדרשים בשביל להצליח היום. אחת המיומנויות החזקות היום היא יוצרות, curation, כלומר לדעת מאיפה אני אוסף חומר, איזה אתרים, איך אני בונה לעצמי את התיקיות הנכונות בשביל ללמוד, ודרך זה לומד איך ללמוד. כלומר, אני שלמדתי בלמידה מסורתית בבית ספר או באוניברסיטה, לומד היום שאני יכול ללמוד בהרבה מאוד דרכים. אני יכול לראות סרטון ביוטיוב, אני יכול לשמוע פודקאסט, אני יכול לקרוא מאמר מתוקשב, אני יכול לתרגל על המחשב, כלומר יש המון המון דרכים, ואני צריך לבחור ללמוד איך ללמוד שמתאים לי בעידן המודרני. בהחלט מדברים שאוטומציה זה המהפכה הרביעית, ובמקום לפחד ממנה צריך לאמץ אותה, אני תכף אתן שתי דוגמאות לזה. בעולם של הזמישות, זמישות זה תרגום בעברית של אג'ייל, של להיות גמיש וזריז, ובאמת לדעת להתאים את צורת העבודה על הקצב המהיר שאנחנו מתנהלים בו. אז לא בשביל להפחיד, אבל אולי כדי להמחיש את החשיבות של המיומנויות, אז ראשית להגיד שבאמת מדברים על זה ששליש ממיומנויות הליבה בכלל עדיין לא זוהו, לא יודעים מה הם. אנחנו מדברים על זה ש-47% מהמשרות כיום ייעלמו בתוך עשור. 100% מהעבודה שלנו היא מולטי-דיסציפלינרית, ובכלל על זה שאנחנו חיים בעדכוני ידע כל הזמן. שוטפים, וכל הזמן אנחנו חייבים להתאים את הידע שלנו, משתנה כמעט מדי יום. ומה שהיה נכון אתמול לא יהיה נכון מחר. זה עבודה בניהול הידע הזה, ובלמידה מתמדת. שתי דוגמאות, כאמור אני
אני לא אציג כרגע, אבל גם של רובוט, שהיום רובוט שמחליף פעולות של אנשים, אבל גם לי כאיש מוזיקה, ואני ממש מזמין אתכם לעשות Music Like Beatles בגוגל, יוטיוב, או Music Like Beethoven, Music Like Mozart, יש להם תוכנות שמזהות את הסגנון המוזיקלי של מלחינים או של להקות, ופשוט מתאימות מנגינות אחרות בסגנון הזה, ונורא נורא קשה להבדיל שזה לא זה, או שתי מיומנויות אחרות. זה אתר שנקרא Quick Draw, האתר בצד שמאל למעלה. אני פשוט מצייר, והמחשב לומד את סגנון הכתיבה שלי. כלומר, אני שאני מצייר, ציירתי פה משקפיים, הוא כתב שהוא רואה פה טופים או אופניים, או אופנוע, סליחה. אז אני מתקן, לא, זה משקפיים. בפעם הבאה שאני אצייר, המחשב כבר ידע שזה משקפיים. כלומר, המחשב לומד את סגנון הציור שלי. לאט לאט אני אוכל לכתוב אותיות ומשפטים, ולא יהיו טעויות, כלומר, המחשב מזהה את הצורת כתיבה שלי, ומתאים את, את הכתיבה ואת הניתוח לאיך שאני כותב. או למשל, זיהוי התמונה הזאת, בהתחלה, נראה המחשב לא חושב שזה איש עם חליל שמנגן, אבל כשאני אשפר אותו, בפעם הבאה המחשב כבר מזהה שזה חליל, בפעם הבאה הוא מזהה שזה מיקרופון. כלומר, יותר ויותר דברים קוראים ב-artificial intelligence, בבינה מלאכותית, לאט לאט המחשב לומד את הדפוסים שלנו כבני אדם. עכשיו, מצד אחד זה מפחיד, מצד שני זה פותח אין ספור אפשרויות. כלומר, רק תדמיינו כמה אפשרויות יש לנו עם זיהוי הפנים שמתרחש היום במכשירים, בסמארטפון שלנו, וכמה דברים יכולים להתרחש ככל שנכיר את המיומנויות האלה. במקום לכתוב דברים או להקליד או תהליכים ארוכים, המחשב יעשה את זה במקומי. או אני יכול לדבר למחשב, והמחשב לומד את צורת הדיבור שלי, אז נשלים פעילויות שאני לא יכול לעשות לפני זה. כלומר, הרבה מאוד דברים של הקדמה שמפחידים אותנו יהפכו להיות את הדברים הסטנדרטיים של מחר בבוקר. אז זה היה לגבי הכיוונים, ואני רק אסיים את הכיוונים במה שהזכרתי קודם, בלמידה מתמשכת או ב-Lifelong Learning, של למידה לאורך החיים, שגם מלמד אותנו שתהליך הלמידה הוא תהליך שמתמשך ומלווה אותנו לכל החיים. כל למידה כזאת היא במטרה לשפר ידע, מיומנויות, למטרות אישיות ומקצועיות, באמת נעשית מתוך רצון חופשי, מוטיבציה אישית שלנו, כמובן שפרת את היכולת להשתלב ולהתפתח בעולם התעסוקה, ואני מכליל בזה כל למידה, פורמלית, לא פורמלית. אגב, הרבה מהלמידה לא פורמלית היום, נותנת כל מיני תגים כאלה, שלאט לאט גם בעולם העסקי או בעולם העבודה מקבלים אותם. אתה אומר, עשיתי תעודה של 10 שעות באיזה קורס מתוקשב, והם מוכנים להקשיב לך, אומרים, טוב, בוא נראה מה הוא יודע בעקבות הלמידה הזאת. יש הרבה מאוד סוגים של הלמידה, אבל השורה התחתונה היא באמת, באמת, באמת להיות lifelong learner. ואני חוזר לטיפים האלה של הלמידה, שבתוך כל זה, חשוב כל מה אני שואל, למה אנחנו לומדים? ולהמשיך להציב את המטרות הברורות האלה, גם לנו כלומדים, ובזה אני מזמין כל אחד מכם שנכנס לאיזשהו מסלול למידה, כמו מסלול למידה איתנו, אבל גם היכולת בדיוק להציב את המצפן הזה לאנשים שאנחנו עובדים איתם, וזה אולי הקסם הגדול של מקצוע הלמידה. אחד הדברים שאני אוהב לעשות הרבה פעמים זה לשאול אנשים איך הם ידמיינו את עולם הלמידה בעוד כמה שנים. וזה תשובות אותנטיות של אנשים, ואתם יכולים לסתכל. אז באמת מדברים, וזה אנשים שהם לא אנשי למידה, אבל מדברים על זה שהלמידה הבאה בעתיד תהיה מבוססת מובייל, מותאמת אישית, אינטראקטיבית, מגוונת, שיתופית, הרבה מאוד חלומות. והקסם שלה בעיניי של עולם הלמידה הוא היכולת לעזור לאנשים להגשים מספר חלומות. קודם כל בלהגיע ממקום למקום, אבל גם איך להגיע לשם, איך להנגיש את הלמידה, איך לעשות אותה יותר מעניינת, ובסוף, בסוף, בסוף, לתת לאנשים תחושת הישג שהצליחו להצליח בזכות משהו שאנחנו עשינו בידיים שלנו, וזה היופי במקצוע הזה. אני מחבר את כל מה שהזכרתי ובאמת בהקשר של העולם שלנו, של ההכשרה, ותכף סיוון תציג אותו. אבל כשבאנו לשבת ולכתוב את איך ייראה מסלול ההכשרה, אז זה בדיוק על זה חשבנו. על המוטיבציה הזו להשפיע ולהשפיע על לומדים ולהביא אותם ממקום למקום באופן שבו אנחנו משפיעים על תהליכי למידה. והדבר השני באמת לחבר לטרנדים הכי מתקדמים שקורים היום.
כי ללמד את המחר עם טכנולוגיות למידה של אתמול, או עם מתודולוגיות של אתמול, זה כמעט לא רלוונטי. ולכן החשיבות של להבין גם את טכנולוגיות הלמידה שאנחנו עובדים איתם היום, וגם את המתודות הכי מתקדמות ללמד. וזה, כמו שאמרתי קודם, זה הקסם, וזאת הסיבה שאני במקצוע הזה כל כך הרבה שנים, וכל כך נהנה ממנו. ובזה אני אסיים את ההרצאה הקצרה. שאלות? היה מעניין? רלוונטי? ישתפו את המשפחות, חברים? מוזמנים להגיב, אפשר גם בצ'אט, מי שרוצה. אחלה, תודה, יאנה. טוב, סיוון, נעבור, אלייך, ואני פה. אז אם יהיו שאלות גם אחר כך, ואנחנו פה. אלון, יש לי שאלה אם אפשר? כן, בטח. אלון, מה העניינים? לא התראינו הרבה זמן. כן, נכון. רק להגיע. הזכרת לי בתמונה של ה... נכון. התמונה של החליל צד העלתה משפחות. באותה הופעה משותפת שלנו. רציתי לשאול, בתור מי שעכשיו עושה שינוי קריירה, עושה מעבר מעולם של בדיקות תוכנה לעולם הלמידה, וקודם כל, המעבר הזה הוא בשבילי, אני בתחושה כבר הרבה זמן שממש מצאתי את המקום הנכון לי, ואני עובד הרבה בבית, עושה פרויקטים עכשיו בסטורי ליין, ולומד את כל התחום, גם תיאוריות ומודלים, למדתי לבד, ואני בהחלט מתכוון, זה התחום שאני הולך אליו. אבל הוא גם משהו ללמד אותך, כן? סליחה? אל תלמד יותר מדי לפני הקורס. תשאיר לנו גם משהו. להשאיר לכם משהו, אתה אומר. אני אשתדל. יש לי תחושה שיש לכם הרבה מה ללמד גם אותי. השאלה שלי היא, עכשיו שאני עובד על, באמת, עשיתי כבר פרויקט אחד בסטורי ליין, ועכשיו אני עובד על השני, ואני מבין שאני עושה את זה כאילו, כחלק מתיק עבודות שאני בונה. עכשיו, תיק עבודות זה משהו שבסופו של דבר אני רוצה להראות אותו. הכי טוב, כמובן, זה להראות אותו כחלק מאיזשהו אתר שבנית או בנו לך, ורציתי לשאול אם יש איזושהי נגיעה בעניין הזה של לבנות תיק עבודות, איך להציג אותו, איך אולי לבנות אתר, כמובן בכלים שהם יחסית פשוטים, שיש שם כמו וויקס ו... וובפלואו או דברים אחרים שקיימים, ואם לא, אז אולי כאילו, אם אתם מסגרת הקורס, נותנים איזושהי, אני אגיד, אולי תמיכה או ליווי בקטע של בניית תיק עבודות ואתר. אני מציעה, יעקב, כי באמת אני אגע בנושא הזה של תיק עבודות, ובעצם איזה, מה אנחנו עושים במהלך הקורס, אז אני מציעה שנשאיר רגע את השאלה שלך פתוחה, ו... אם היא לא תענה במהלך ההסבר שלי, אז נחזור אליה שוב, בסדר? מאה אחוז, תודה. שאלה טובה זה שאלה שיש לך תשובה, שאלה מצוין זה שאלה שיש שקף, אז לסיוון יש שקף על זה, אז תודה על השאלה. אני רק רוצה להגיד משהו לגבי מה עתיד עולם ההדרכה. כרגע אנחנו נמצאים, אם היו שואלים אותי לפני שנתיים מה עתיד עולם ההדרכה, אני חושב שההווה של היום הביא את העתיד מהר מאוד לכאן. יש, אני חושב שהוא תפס תנופה מטורפת, גם בגלל התלות המאוד מאוד מאוד גדולה בהנגשה של חומר, כלומר אנחנו מזהים בארגונים שממש צריכים עזרה באיך להנגיש חומרים, ובאיך לחבר אותם לשטח, גם ללומדים, אבל גם באופן כללי, לממשקים שונים, וזה כוח מאוד מאוד חזק שיש לאנשי הדרכה היום. אני חושב שתמיד יש ניהול שינוי בעולם ההדרכה, והממשק עם ייעוץ ארגוני הוא קרוב, אבל זה כבר לא תקרת זכוכית. אני חושב שאנחנו רואים את זה היום, גם אני אישית מחפש פתחי הדרכה, השוק מוצף בכאלה שמחפשים אנשי הדרכה שיכולים קודם כל לעזור בפיצוח תהליכי למידה, ושנית בהטמעה של טכנולוגיות למידה מתאימות. כך שהעתיד כרגע נראה מאוד מאוד טוב, וההווה הוא כאן, ככה שזה ממש מחר בבוקר, זה לא איזה עתיד של 20-30, אני חושב שסיוון תיגע בזה גם כן, כשאנחנו מדברים על הקורס, ואני רואה את השאלות הנוספות, אז סיוון, אולי נעבור אלייך, ואז נחזור לשאלות האחרות. מצוין, כן, גם אני רואה את השאלות, ואני מקווה
חלקן הגדול יענו דרך השקפים, וכמובן אחרי זה נמשיך בשאלות פתוחות. אז באמת, נשים את המצגת שלי. רואים אותה, נכון? כן. אוקיי, שרואים? כן. מצוין. אז קודם כל נעים מאוד, שמי סיוון שחק וינר, ואני מנחה המובילה בקורס, ומנחה את פרק פיתוח הדרכה ופרק ניהול ההדרכה. אני תכף אתן סקירה על, על הקורס, איך הוא נראה, מה, מה החלקים שבו, ורמי שנמצא פה הוא המנחה המוביל של הפרק הטכנולוגי, והוא כמובן גם יוכל לענות על שאלות על הפרק הטכנולוגי. קצת על עצמי, אני עוסקת מעל 20 שנה בעולם ההדרכה, חלק גדול מהשנים עסקתי בתחום בצבא, במסגרת מגוון תפקידים, גם תפקידים של פיתוח הדרכה קלאסי, גם תפקידים של ניהול הדרכה בכל מיני רמות, ובתפקיד האחרון שלי בצבא הייתי מפקדת של כל מערך פיתוח ההדרכה של חיל האוויר, מי ששמע את השם, מערך חופה, חקר ופיתוח הדרכה. בשנתיים האחרונות מאז שפרשתי אני עצמאית, אני עוסקת בהנחיית קבוצות, עוסקת בסדנאות בתחום ההדרכה ובסדנאות וקורסים בתחומי פיתוח מנהלים ומנהיגות. אז זו אני וזה מה שאני עושה. ואני חייבת להגיד שאני מאוד נרגשת שאנחנו אוטוטו מסיימים מחזור שני של קורס ניהול ופיתוח למידה, ומתכוננים ונערכים כבר במלוא המרץ לקראת הפתיחה של המחזור השלישי שצפוי להיות מיד אחרי סוכות. אז ככה כמה מילים על הקורס שלנו, מה המטרות, מה המתכונת, ואני מקווה שזה יענה על כל השאלות, ומה שלא כמובן נענה באופן חופשי בלי המצגת. המטרה שלנו בסיום הקורס, שאתם תצאו עם ידע ומיומנויות לתפקידים של פיתוח הדרכה קלאסי ומתוקשב, שתלמדו גם את המתודולוגיות וגם את התהליכי העבודה והכלים. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב. גם וגם, גם להכיר את הרקע, את המתודולוגיה, את המודלים, את הרקע התיאורטי שעליו מתבסס עולם ההדרכה, וגם להתנסות בתרגולים, בסימולציות, בהפקה של חומרי הדרכה באופן מעשי, ועל כל זה אנחנו נעסוק בקורס ונעבור בקורס. הקורס שלנו בנוי בעצם מסוג של מסע. המסע הזה כולל 45 מפגשים, כמעט חצי שנה, סדר גודל של חצי שנה, פעמיים בשבוע שאנחנו נפגשים, רוב המפגשים באופן מקוון, בזום, בשעות אחרי צהריים, ימי שני ורביעי, מ-5:30 עד 21:00. הקורס בנוי משלושה פרקים מובנים ומובחנים אחד מהשני, אבל שמאוד מאוד מחוברים ביניהם. יש איזשהו רצף למידה, וגם בפרק האחרון, פרק ניהול ההדרכה, שתכף אני אציג את הפרקים, אנחנו חוזרים ומדגישים דוגמאות ודברים שנלמדו בפרקים הקודמים, בעצם יש פה איזשהו רצף למידה. לאורך כל הקורס יש תרגולים, ממש תהליכים של חשיבה ושל פיצוח הדרכה, שבנויים נדבך על פני נדבך. זאת אומרת שאם בפרק הראשון אנחנו לומדים איזשהו מודל של פיתוח הדרכה, יש תרגול שאנחנו מתרגלים את המודל. אם אנחנו לומדים איך לתחקר מומחי תוכן ואיך לעשות ניתוח צרכים, יש תרגול יהודי לניתוח צרכים. אותו דבר בפרק הטכנולוגי, יש תרגולים תוך כדי הפרק, ובעצם הרעיון זה להבנות לכם את הידע, להבנות לכם את ההבנה והחשיבה ההדרכתית, שלב אחרי שלב, נדבך אחרי נדבך, כולל תרגולים. בקורס יש גם פרויקט מסכם. הפרויקט המסכם בנוי בעצם משלושה חלקים. חלק ראשון שמוגש פחות או יותר בשליש הקורס, הוא חלק שעושה איזשהו אבחון ראשוני של פיתוח הדרכה קלאסי. החלק העיקרי של הפרויקט מוגש כחודש, שלושה שבועות לפני סיום הקורס, והוא בעצם כולל תהליך פיתוח הדרכה מלא בבנייה של מספר תוצרי הדרכה, כולל תוצרים מתוקשבים שנלמדים בפרק הטכנולוגי, וממש ממש בסוף הקורס מבצעים פרזנטציה של הפרויקט המסכם, כמו שאנשי הדרכה נדרשים להגיע ולעשות למזמיני עבודה בתחום ההדרכה. אז יעקב, לגבי השאלה שלך על תיק עבודות, בעצם כל תהליך פיצוח ההדרכה וכל התוצרים שאתה עושה בקורס הם דברים שיכולים לשמש אתכם בתוך תיק העבודות.
וכמובן שמי שרוצה יכול לקחת גם את התרגולים שאנחנו עושים, ולגמור אותם, ובעצם להכין אותם ברמה שהוא יוכל להציג אותם כאיזשהו תוצר בתוך תיק העבודות שלו. בנוסף אנחנו מביאים לקורס לא מעט הרצאות אורח, חשוב לנו לא רק ללמוד את התיאוריה, אלא גם להביא אנשים שזה היום יום שלהם, מנהלי הדרכה, מפתחי הדרכה, מי שעוסק בזה ביום יום, לא רק מלמד, ותוכלו באמת לשאול אותו, כל אחד מציג סביב איזשהו נושא מהעשייה שלו, אם זה למשל יש לנו שיעור שעוסק במשחוק, יש לנו שיעור שעוסק במערכות LMS, מערכות ניהול למידה, יש שיעור שעוסק באיש הלמידה כשותף אסטרטגי בארגון, ובחלק גדול מהשיעורים אנחנו פשוט מביאים מישהו שזה מה שהוא עושה ונותן, מספר את האג'נדה שלו, מציג את היומיום שלו, מציג איזשהו case study מהארגון שהוא עובד בו, כדי באמת ככה לתת עוד זווית מעבר לתרגולים, מעבר להתנסויות שאנחנו עושים. ובאמת יש פה איזשהו מסע שנבנה נדבך על פני נדבך, ובונה אתכם כאנשי הלמידה, כאנשי פיתוח הדרכה, ונותן לכם גם כלים מאוד מאוד משמעותיים מעולם ניהול ההדרכה. אז איך זה נראה הקורס? הפרק הראשון הוא פרק פיתוח ההדרכה. פרק משמעותי, פרק של, אם אני לא טועה, כ-15 מפגשים, שמתחיל ממש מהיסוד, ממושגי יסוד ותפיסה, וחשוב לי להגיד שלקורס מגיעים גם אנשים בלי רקע בכלל, וגם אנשים שכבר עוסקים במידה מסוימת בתחום, והשלב הראשון, המפגשים הראשונים בקורס בעצם עושים איזשהו סוג של ישור קו, מנחילים לכולם את המושגים, את הבסיס שאיתו אנחנו יכולים להמשיך ולעבוד, כדי לתת לכם את הכלים המלאים והשלמים במסגרת הקורס. אנחנו לומדים מספר מודלים של פיתוח הדרכה, אנחנו עושים תהליכים של תחקור ופיצוח הדרכה, תהליכים של פיתוח הדרכה קלאסי, לומדים איך לכתוב לנסח מטרות, איך לכתוב מערך שיעור, איך לבנות סימולציות, מבחנים, הרבה מאוד דברים, וגם שיעור בנושא הערכה ומדידה של אפקטיביות, שבעצם היא מודדת האם תהליכי ההדרכה הצליחו והביאו את הערך שהם נדרשו להביא לטובת אותו ארגון שהזמין את ההדרכה. אז זה הפרק הראשון של פיתוח ההדרכה הקלאסי. הפרק השני, והוא פרק מאוד מאוד גדול ומשמעותי, זה הפרק של טכנולוגיית למידה. בפרק הזה, ורמי יוכל להרחיב אחר כך, אתה רוצה לדבר, להגיד אתה רמי? בא לך? בוא נדבר עכשיו, אין לי בעיה, תצטרכי לעצור אותי באיזשהו שלב. טוב, אז שלום, פרק טכנולוגיות למידה בערך שליש מהמפגשים בקורס, אנחנו נדבר על פיתוח לומדות, אני רק רוצה להדגיש שלפני שאנחנו פותחים סטורי ליין ומתחילים ללמוד איך להפיק לומדות, אנחנו נדבר על איך לכתוב לומדות טובות, כי להפיק סטורי ליין זה טכנאות, זה לא חוכמה, לדעת לכתוב לומדות טובות, שמבוססות על כל התיאוריות והמודלים שלומדים עם סיוון בשליש הראשון של הקורס, זה כבר... ושיש להם רציונל הדרכתי. שיש להם רציונל הדרכתי, שהן מתכתבות עם פיצוח מקרו, כי הרי בדרך כלל לומדה היא לא סטנד אלון, היא חלק מאיזשהו פתרון יותר כולל, או איזושהי תפיסת הדרכה כוללת בארגון. יש לה מטרות הדרכתיות, יש לה רציונל, אנחנו צריכים למדוד אפקטיביות. בקיצור, כל מה שסיוון מדברת עליו בשליש הראשון, אנחנו מיישמים, גם כשאנחנו מגיעים לכתוב תסריט ללומדה ולהפיק לומדה, אנחנו נלמד סטורי ליין ברמה שתאפשר לכם להפיק לומדות מקצה לקצה, ויש כאן גם כמובן תרגול מתגלגל של כתיבת תסריט והפקת לומדה שלמה בסטורי ליין. כלים ללמידה חווייתית, כל מיני כלים טכנולוגיים שאפשר לשלב גם בהדרכה שהיא, פעם היו קוראים לזה פרונטלי, אבל היום חצי מהפרונטלי עובר בזום או שהוא היברידי, אז נקרא לו למידה סינכרונית, זאת אומרת מדריך מול קהל אונליין, בכיתה או בכיתה וירטואלית. אנחנו נדבר על הפקה של סרטים, תהליך דומה כמו לומדות, רציונל לסרט, איך כותבים תסריט, ובסוף גם נלמד איך להפיק סרט בתוכנת אנימציה. או רגע, יש לי שאלות. סטורי ליין היא לא תוכנה חינמית, שאלה מצוינת. לא, שאלה טובה, כי אין לי שקף.
יש גרסת ניסיון ל-30 יום, ומפגשי הסטורי-ליין, יש 6 מפגשים שמיועדים לסטורי-ליין, והם עוברים במסגרת 30 יום. גם אם עם שומר החומות באמצע הצלחנו לסיים את המפגשים בחודש, אנחנו נעשה את זה גם עכשיו. כדי שתוכלו גם להפיק לומדה לפרויקט המסכם, אנחנו כנראה שאנחנו, מה שעשינו לפחות בקורסים קודמים, כנראה נעשה את זה גם עכשיו, אנחנו נתרגל על סטורי ליין בגרסה 2, ואז אתם תוכלו לשדרג לגרסה 3, וליהנות מעוד 30 יום של ניסיון בחינם. אני אמשיך אולי עם הרצף, ואז אחרי זה נפתח את הצ'אט ומענה על כל השאלות. כן, סליחה, חזרה אלייך. תודה, רמי. הפרק השלישי זה פרק ניהול ההדרכה. אני חייבת להגיד שהפרק הזה הוא באמת פרק ייחודי שפיתחנו בקורס הזה, ואני חושבת שהוא לא קיים בשום מקום, והוא פרק שנועד לתת לכם פרספקטיבה רחבה, פרספקטיבה שמכינה אתכם לתפקידי ניהול הדרכה, ובעיניי מקפיץ את בוגרי הקורס ברמה החשיבתית, במוכוונות שלהם לעולם ההדרכה ובתרומה שלהם בתוך הארגון או בפרויקטים שהם מבצעים. הפרק הזה מלמד איך לבנות תוכנית, אנחנו מדברים על איך לבנות תוכנית עבודה שנתית, איך לנהל פרויקט הדרכתי. אנחנו עוסקים בניהול של תקציבי הדרכה. אנחנו עוסקים במקום של מפתח ההדרכה כשותף בתהליכי הליבה של הארגון, כשותף בתהליכים אסטרטגיים. אנחנו מדברים על הדרכה של לקוחות. יש חברות שבהן יש יותר ממחלקת פיתוח הדרכה אחת, מחלקה אחת שעובדת לתוך הארגון, פנים ארגונית, ומטפלת בהכשרה והדרכה של כוח האדם בתוך הארגון, ומחלקה אחת שמתעסקת עם הדרכת לקוחות של הארגון, הדרכה של, שמתלווה למוצרים שאותו ארגון מפתח או מוכר. אז אנחנו נוגעים בשני ההיבטים, גם ההיבט הפנים ארגוני וגם ההיבט של הדרכת לקוחות. ויש לנו שיעורים שעוסקים גם בפיתוח עובדים, בפיתוח טלנטים, גם בהכשרת מדריכים, כי הרבה פעמים מפתח הדרכה הוא לא זה שמעביר את ההדרכה בקצה, ובדרך, בתהליך, בין פיתוח ההדרכה והפיצוח ההדרכתי, ואפילו הפקת חומרי הדרכה, עד המדריך שעומד בכיתה, או מעביר שיעור מקוון, הרבה פעמים הדברים לא זורמים טוב, והתוצאה ההדרכתית היא לא התוצאה הרצויה, ולכן יש לנו גם שיעור שמדבר על איך להכין את המדריכים, ואיך לטפח מדריכים כדי שבסופו של דבר התוצאה ההדרכתית תשיג את המטרות שהגדרנו לה ותהיה הטובה ביותר. יש לנו שיעורים שעוסקים בניהול ידע, במערכות ניהול למידה, מערכות LMS, ובהטמעת מערכות, תהליכי הטמעת מערכות, וכמו שאמרתי, תרגולים לכל אורך הקורס, ובסוף בפרויקט מסכם, שאנחנו מתחילים אותו בערך, מתחילים לדבר עליו, לעבוד עליו בערך אחרי חודש בתוך הקורס, ומגישים אותו במספר חלקים לאורך הקורס. את הצוות של הקורס כבר את רובו הכרתם פה במפגש, מי שלא נמצא פה זה עידו, שגם הוא מג'ון ברייס, והוא מנחה חלק מהשיעורים, רמי מוביל את רוב התהליך בפרק הטכנולוגי, ועידו מג'ון ברייס מנחה יחד איתו עוד מספר מפגשים, ומרצים אורחים שמרצים אצלנו בקורס הרצאות אורח. אנחנו מתייחסים ללמידה בקורס כתהליך. כמו שאמרתי, דבר נבנה על דבר, אם אנחנו רואים שיש איזשהו צורך להוסיף משהו, להשלים, לחדד, אז אנחנו עושים את התהליך גם באופן ספירלי וחוזרים לפעמים על דברים שצריך, יש מפגשים שלמים שהם נועדו לתרגול ולהעמקה, ומצד שני אני יכולה להגיד שחלק גדול מהאחריות על הלמידה היא של המשתתפים, כי מי שמקבל תרגול ומי שמקבל לעשות את הפרויקט יכול להתייחס אליו ברמת העמקה מאוד מאוד גדולה, והיה לנו בשני המחזורים האחרונים פרויקטים יפהפיים, ואפשר גם לעשות את, נקרא לזה, את המינימום הנדרש, ככל שאתם תעמיקו, תלמדו, תתרגלו, ואני גם במהלך הקורס מזמינה אפילו תרגולים שנגיד התחלנו במפגש, להשלים אותם באופן עצמאי ולשלוח לי ולקבל עליהם משוב ולקבל הערות, וככה אנחנו יוצרים תהליך למידה שהוא משמעותי והוא אפקטיבי והוא באמת באמת מקדם אתכם. הדרישות של הקורס הן נוכחות ב-80% מהמפגשים לפחות, השתתפות פעילה, אז לא בהכרח ספורט כמו שפה באייקון,
אבל כן, מי שנמצא ושואל שאלות ומשתתף ועובד בתרגולים, אנחנו עושים הרבה תרגולים בחדרים בזום, מרוויח יותר מהלמידה ומהקורס, וכאמור, הגשת הפרויקט המסכם היא חלק מדרישות הקורס. זהו, עד לכאן המצגת, אני חושבת שעכשיו נפתח את זה לשאלות, גם מה שבצ'אט וגם שאלות נוספות. סיוון, אני אשמח באמת שתעברי על השאלות שבצ'אט, ותראי, תוודאי ככה שכולם נענו, במידה וזה שאלות שאת מתייחסת אליהן, ואחרי זה נוכל גם באמת לשמוע אתכם, כל מי שרוצה לשאול שאלה יוכל לרדת מהמיוט ולשאול. בסדר גמור. אז לגבי הנושאים שילמדו בקורס, עינת, אני מניחה שענינו, לגבי סיוע במציאת עבודה, אילה, את רוצה את להגיד או שאני אגיד על זה מילה? את יכולה לומר. אוקיי, אז אנחנו, קודם כל בג'ון ברייס ועמיל יש גם סדנה של כתיבת קורות חיים וגם של הכנת רעיון עבודה שניתנת לבוגרים של הקורס, בנוסף יש מחלקת השמה של ג'ון ברייס שמסייעת במציאת עבודה, ואני יכולה להגיד שרמי ואני שעד עכשיו פעילים גם בקבוצה של המחזור שכבר הסתיים, כל פעם שאנחנו רואים משרה שהיא רלוונטית ויכולה להתאים לבוגרים שלנו, אנחנו משתפים ושולחים, והבוגרים שלנו גם נעזרים בנו בהמלצות ובמה שצריך, אנחנו מאוד מאוד משתדלים לעזור לסייע במציאת עבודה, אז כן, זה בהחלט משהו שאנחנו שמים לעצמנו ככה כדגש. לגבי יתרון לתחום של מעצבים גרפיים, אתה רוצה אתה לענות על זה רמי? אני אענה. קודם כל אנחנו לא מלמדים עיצוב גרפי בקורס, יש הרצאה אחת, הרצאת אורח אחת שמדברת יותר על ארגון תוכן שטיפה מתכתבת. הנושא של עיצוב גרפי ובלומדות עיצוב ממשק משתמש נמצא ברקע, כי אנחנו מכינים תוצרים, אז אנחנו רוצים שהם ייראו טוב, וכשאני בסוף בודק את הפרויקטים, סיוון ואני בודקים את הפרויקטים, לפחות אני, כשאני בודק את הלומדות, יש לי המון הערות בסוף על עיצוב. מי שיודע לעצב, זה מצוין, זה פשוט ישים את המוצרים שלו בדרגה אחת יותר גבוהה. להגיד שחייבים את זה? לא חייבים את זה. אני 13 שנה מפתח הדרכה, לא למדתי עיצוב גרפי, אני מניח שאם אני אראה עכשיו פרויקטים שלי מלפני 13 שנה, אני אזדעזע מהרמה העיצובית שלהם. זה משהו שגם בא עם הזמן ועם הניסיון ועם ההשראה מדוגמאות ותוצרים שאתה רואה. זה משהו שהוא מוסיף, הוא לא חובה, לא בקורס. האם הקורס מתאים למורים? ליה, כן, הקורס בהחלט מתאים גם למורים, גם המחזור הראשון, גם המחזור השני, יש לנו אנשי הוראה שרוצים להתפתח לתחום הזה של פיתוח הדרכה, של עולם הלמידה, וכן, יש לנו, והוא בהחלט מתאים. לגבי המפגשים הדורשים הגעה פרונטלית, אז אני יכולה להגיד שזה בוודאות שני המפגשים האחרונים, שבהם יש את הפרזנטציות של הקורס, ולגבי המועדים הנוספים, אני לא יודעת להגיד כרגע בעל פה, אבל זה ייסגר בקרוב מאוד, אז מי שרצה יוכל לקבל את זה. האם בקורס הציגו גם ספקים שבונים כלים הנדרשים בהדרכות מסוימות, לדוגמה סימולטור? אני יכולה להגיד שג'ון ברייס הם בעצמם ספק ללא מעט ארגונים בתחום ההדרכה, והרבה מהדוגמאות שרמי נותן בקורס, וגם אני, מהדוגמאות שאני נותנת בעבודה של מפתחי הדרכה, אני נותנת דוגמאות בעבודה מול ספקים, אבל אנחנו לא מביאים ספקים שיציגו את מרכולתם וימכרו לכם, נהפוך, אנחנו, חשוב לנו להביא אנשים שעוסקים בתחום, כי לזה אנחנו מכשירים אתכם ומכוונים אתכם, והם נותנים מהדוגמאות שלהם, הם גם מספרים, חלקם עובדים עם ספקים, ואז הם מספרים שאיך הם עובדים עם ספקים, ואיך זה נראה הדבר הזה. לאיזה עולם תוכן ארגונים חברות מסיימי הקורס יכולים לתת מענה? עדי, אז אני חושבת שמגוון עצום. הבוגרים שלנו יכולים להשתלב בחברות ספק כדוגמת ג'ון ברייס ולעבוד בהם, ויש לנו כבר בוגרות כאלה שהשתלבו מהמחזור הראשון, שהשתלבו בחברות מהסוג הזה, חברות ספק שעובדות כל פעם עם ארגון אחר, ומצד שני גם יכולים להיכנס כעובדים מן המניין בארגונים שמחפשים מפתחי הדרכה,
ואני יכולה להגיד, וזה גם דוגמאות שאני משתמש בהן בקורס, שגם יכולים לצאת ולעבוד כפרילנסרים שעובדים עם מספר חברות באופן עצמאי, וזה גם משהו שהוא מאוד מאוד נהוג בשוק. כל אחד לפי גם היקפי העבודה שמתאימים לו, גם המיקום הגיאוגרפי, לפעמים יש אנשים שגרים במקומות מאוד מאוד מרוחקים, אז דווקא מתאים להם לעבוד כפרילנסרים שהם יכולים לעבוד יותר מהבית. אני רוצה להעיר משהו על עניין, על השאלה של עולם התוכן. איפה עדי? רגע, תסתכל על מי ששאלה. עדי, אני לא רואה אותה. או, אהלן עדי, יופי, פתחת מצלמה בזכותי. תראי, מפתח הדרכה, היופי במקצוע גם, שאנחנו לא מוגבלים לאיזשהו עולם תוכן. אני בשנותיי כמפתח הדרכה, פיתחתי מוצרים בתכנון ובנייה, מחירות, בטיחות של תחנות דלק, מערכות CRM, זה היה אצל אלון באמדוקס, צבא, זאת מתורת לחימה ועד תפעול של טנקים, ואני לא איש מקצוע באף אחד מהתחומים האלה. אני איש מקצוע בלמידה, זה המומחיות שלי. וחלק מה... תכונות הנדרשות למפתח הדרכה היום, זה היכולת להיכנס מהר לעולם תוכן חדש, ללמוד אותו ברמה הבסיסית, לדעת לשאול את השאלות הנכונות את מומחי התוכן, ולהפיק תוצרי הדרכה או פתרונות הדרכה איכותיים, בלי להפוך למומחה בעולם התוכן. בסדר, אני לא מומחה לאף אחד מהתחומים האלה. אבל פיתחתי כנראה מוצרים לא רעים. אני רוצה לחזק את מה שרמי אמר. באמת אני חושב שהקסם הגדול בעולם פיתוח הדרכה, זה אגב בדמיון להרבה פעמים למהנדסי תהליכים או למומחי תהליכים, זה יכולת באמת לקחת תהליך ולעשות בו סדר ולהנגיש אותו ללומד, ובאמת זה מגוון, הכי מגוון בעולם. אני מסתכל על הקריירה האישית שלי, אני עבדתי, התחלתי בחברת הייטק של תקשורת לוויינים, הייתי בחברת כרטיסי אשראי, שתי חברות תקשורת שונות, אמדוקס שזה עולם אחר, היום זה עולם של מכשור רפואי, כלומר באמת זה מאוד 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 מגוון. אני רוצה רגע להתייחס לשאלה של בקי. רגע, אני רק יוסיף אלון על העניין הזה של העולמות תוכן, שאנחנו גם בקורס מתרגלים מגוון של עולמות תוכן, בדיוק בשביל המטרה הזאת. נכון. ואני רוצה להוסיף את לבקי לשאלה שלך. ראשית, כמו שאמרתי קודם, יש היום ביקוש בתחום, וזה מאוד תלוי גם איזה תפקיד. יש אנשים מכם או ממי שמגיע, שמגיע עם איזשהו ניסיון. תזכרו שגם ניסיון שלא בהכרח אחד לאחד פיתוח הדרכה, נספר בקורות חיים שאתה מסתכל על הבן אדם. ויש, נגיד, הייתה פה שאלה אם זה רלוונטי למורים, יכול להיות מורה בלי ניסיון בפיתוח הדרכה, אבל עם ניסיון רב בעולם תוכן מסוים, והוא יכול להתחבר לאחד הגופים שעוסקים בחינוך. יש כאלה חברות גם עסקיות, גם חברות מלכריות כאלה, וזה בפיתוח הדרכה כמשרה, והקורס הזה נתן את הדחיפה הזאת, כי הוא נתן יסודות ותיק עבודות שעוזר בנושא הזה. אז זה בהחלט אפשרי. יש לנו שתי דוגמאות נהדרות מהקורסים האחרונים של כאלה שהשתלבו בעולם העבודה, בלי ניסיון קודם או עם ניסיון חלקי. כלומר, זה מאוד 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 מגוון. הסיפור של התואר השני, את אותה שאלה גם הם שואלים, בסוף מי שעשה תפקיד או שניים בפיתוח הדרכה לפני זה, זה בוודאי יתרון, וזה בוודאי מוסיף, ומי שמגיע בלי ניסיון, גם אם יש לך תואר אקדמי, יש לזה את המחיר שלו. ככה שאני חוזר על מה שאמרתי קודם, יש ביקוש, אין במה שאני אומר הבטחה, שמיד מוצאים עבודה אחרי הקורס, מציאת עבודה מורכבת עם המון דברים, תזמון, המראיין המתאים, הכימיה, המיומנויות האחרות, הניסיון, יש כל כך הרבה משתנים, וגם החותמת הזאת של הקורס הזה בפיתוח ההדרכה, ככה שזה, וגם תואר שני יותר ארוך כמובן, אז יש מחיר ויש מחיר ורווח לכל דבר. מציע להסתכל על מודעות דרושים, ולראות שאנשים, לא חושב שמישהו דורש תואר שני בטכנולוגיות למידה, שזה גם תואר שמיועד לאנשים שיש להם תואר ראשון במשהו אחר, כמוני נגיד, במשפטים, ורוצים תואר שני בעולם של טכנולוגיה. אני חושבת שאפילו נהפוך, מחפשים דווקא את ההתנסות, את התיק עבודות, וכמובן שצריך להתחיל מאיפה זו, זאת אומרת, אף אחד לא מתחיל ממשרה של
ניהול ופיתוח הדרכה בחברת ענק גלובלית. מי שבא בלי שום רקע וניסיון בתחום, בדרך כלל יתחיל ממשרות, מה שמכונה בשוק משרות ג'וניור, יצבור ניסיון ויתקדם ויתפתח עם התהליך. ואני יכולה להגיד שאנחנו בהחלט מסייעים בעזרה אקטיבית, עוזרים לכם באיתור מודעות, מחלקת ההשמה של ג'ון ברייס שרוצה שם שם את קורות החיים ומקבל משם מקבל משם משרות רלוונטיות. אני אומרת לכם שיש לנו שתי בוגרות מהמחזור הראשון שהתקבלו, הרבה מאוד בזכות זה שפנו אל רמי ופנו אליי וקיבלו המלצות, כי במקרה הכרנו ופנו אלינו והתקשרו, וזה היה בהחלט, המלצנו בשמחה, משתתפות מצוינות שעשו פרויקטים מדהימים בקורס. אז כן, אנחנו מסייעים, אבל בסוף אין הבטחה. יכול להיות שזה לא מתאים מבחינת השעות, וזה לא מתאים מבחינת האישיות, לא מתאים מבחינת המרחק הגיאוגרפי, או שהיה מועמד אחר שהגיע עם יותר ניסיון. אנחנו לא יכולים להתחייב ב-100% על העניין. מה טווח השכר בתחום, שואלת נוי? הטווח הוא מאוד מאוד משתנה ומאוד מאוד מגוון, הוא נגזרת של הניסיון, ואני מציעה פשוט לעשות גוגל בעניין הזה, לשאול, יש ב-all jobs וכל מיני אתרים, להסתכל מה טווחי השכר, הם מאוד מאוד משתנים בהתאם לסוג העבודה, אם אתה עובד כפרילנסר, אם אתה עובד בחברות ספק, אם אתה עובד בתוך ארגון, ומה מידת הניסיון, טווח הניסיון בשנים, ואם זה תפקידי ג'וניור, תפקידים יותר בכירים, מאוד משתנים. האם הקורס לא עמוס מדי פעמיים בשבוע לאנשים עובדים? אני יכולה להגיד שהקורס, יש מידה מסוים של אינטנסיביות, אני לא אשקר, פעמיים בשבוע, שני ערבים, זה בהחלט אינטנסיבי וזה דורש. אני יכולה להגיד שהנוכחות בקורס היא מאוד מאוד תורמת ללמידה, זאת אומרת מי שאומר, טוב, אני, מפעם לפעם אני אפסיד כי עמוס לי ואני אשלים ב... מההקלטה, כי המפגשים מוקלטים, ההקלטות נשמרות שבועיים, למשך שבועיים אחרי כל מפגש, זה לא אותו דבר, כי כשאתה מקשיב להקלטה, אם יש לך שאלה, אין לך את מי לשאול, אני לא נמצאת שם, או רמי לא נמצא שם בזמן שצופים בהקלטה, זה שיקול שכל אחד צריך לעשות בעיניי לעצמו, האם הוא מסוגל לעמוד בזה, ואנחנו מגדירים 80% נוכחות, כי בסוף אנחנו בני אדם, וברור שפתאום קורה משהו, ופתאום הילד חולה חלילה, או פתאום יש איזה אילוץ בעבודה, וצריך להיעדר, ובשביל זה ההקלטות נמצאות, ואפשר להשלים את זה. אבל הנוכחות בקורס היא משמעותית ללמידה, וזה פעמיים בשבוע, זו המתכונת. אם היינו עושים פעם בשבוע, זה היה לוקח שנה, ואז היו אומרים, רגע, זה נורא נורא ארוך, לא בטוח שבלם לעמוד בזה. מה אמרת? כן, אז אני חושבת שזה שיקול מאוד אינדיבידואלי, האם אפשר, בשביל זה הקורס הוא בשעות אחרי צהריים, ועובדה שעומדים בזה, גם אני וגם רמי שמנחים. סיוון, אני חייב לרדת, אבל תודה רבה על כל האינפורמציה. תודה רבה, יעקב, ואם יש לך עוד שאלות, אז דרך ספיר, אני בטוחה שתגיע לנו. תודה, תודה, תודה אלון, תודה לכם, ביי ביי. תודה. לגבי השאלה של עינת, אם יש יתרון לבעלי ותק כמרצים מהאקדמיה לעשות הסבה לפיתוח הדרכה, אני חושבת שמי שכבר עסק במידה מסוימת בעולם ההדרכה, וזה יכול להיות אפילו בצבא, וזה יכול להיות באנשים שלדוגמה בתחום משאבי אנוש בעבודה שלהם ועסקו קצת בהדרכה, יש פה יתרון, כי כבר יש איזשהו משהו ראשוני, איזשהו גרעין ראשוני, ואנחנו הולכים ומעמיקים ובונים אותו, וגם מסדרים אותו מתודולוגית, נותנים לו נפח מקצועי, ומי שכבר עסק בהדרכה כמרצה, בהחלט מביא איתו איזשהו נפח ניסיון, בדיוק כמו מי שבא מעולם ההוראה, מביא איזשהו נפח של ניסיון. מה מספר המפגשים הפרונטליים, סופי? אז ספיר, את זוכרת לענות מה הגדרנו? נדמה לי, אמרנו עד 10 מפגשים. בעיקרון זהו, זה בין 8-10 מפגשים שהם פרונטליים, שאנחנו מחייבים את זה במטרה, כי באמת אנחנו נרצה שנעבוד על כל התחום של פיתוח הדרכה, על התוכנות, שאנחנו פשוט נצטרך שתהיו פרונטלית בכיתה. מניסיון עבר ראינו שזה עובד יותר טוב ככה בפרונטלי, וזה ככה מה שאנחנו מבקשים. אוקיי,
אני רואה שגם יש פה איזושהי, סליחה, סיוון, אני רואה שיש פה גם שאלה בנוגע לנושא של המפגשים הפרונטליים מתקיימים בבניין של ג'ון ברייס בתל אביב, במסגר 34, בתל אביב. המסגר 34 או חומה ומגדל 29, נכון? זה מאוד תלוי, כי אם אתם מגיעים עם רכב, אז זה דרך חומה ומגדל 29, ששם זה הכניסה לחניה. זה שני הצדדים, הבניין יושב בדיוק בשני הצדדים. זה ממש מגביל, נכון. בא בתחבורה ציבורית, מגיע מהמסגר. מגיע עם הרכב, חומה ומגדל. אז כן, זה בעניין הזה. אני כבר יכולה להגיד ששני המפגשים האחרונים הם פרונטליים, תמיד. והמפגשים הנוספים, אנחנו בעצם בחרנו מפגשים שאנחנו חושבים שיש ערך יותר, שהם פשוט עוברים יותר טוב כשעושים אותם פרונטלית מאשר בזום, מבחינת ההיבטים של התרגול ושל העבודה האישית בתוכן. מה השם של החברה של הסוף של המאה ה-21? תקשוב המאה ה-21, נכון. אם יש בידיכם לומר מה ההבדל ביניכם לקורס פיתוח וניהול הדרכה של תפנית, אתם מדבר על תפנית, עדי, אתם מדברת על תפנית של האוניברסיטה הפתוחה? כן. אני לא מכירה מספיק את הקורס של תפנית, אז אני לא רוצה להגיד, אבל אני יכולה להגיד שהקורס הזה באמיל, בגלל החיבור של אמיל וג'ון ברייס, ששניהם שייכים למטריקס, בעצם הוא הקורס היחידי בשוק שכולל גם ניהול הדרכה, גם פיתוח הדרכה, וגם טכנולוגית למידה. זה הקורס היחידי שנותן גם וגם וגם. ספיר? בעיקרון, לגבי התחום הזה, זה לא מוכר, לא מוכר לשום גוף גם לתחום הזה. במידה ואתם מעוניינים לעשות או להגיש איזושהי בקשה פנימית, זאת אומרת, כמורים, להגיש איזושהי בקשה פנימית, אתם יכולים לעשות, אנחנו נוכל לחתום על מה שתרצו כמובן, כדי באמת, כי מדובר פה בקורס לכל דבר, קורס מסודר וגוף מסודר. מעבר לזה, אני לא יודעת לגבי החזרים של שנת שבתון וכאלה. ועוד שאלה לגבי אם יש סיליבוס שניתן לקבל ועלויות, אז כמובן יש, אני אעביר, ואני גם אראה עכשיו מי שלח את זה, אני אדאג להעביר לכל מי שככה מתעניין ונוגע לזה, וגם אני ארשום את הפרטים שלי עכשיו בצ'אט, כדי שבאמת אם אתם רוצים לשאול שאלות נוספות, קצת פרטים יותר טכניים, אני פה נמצאת בשביל הנושא הזה. אגב, אני אחדד רגע עוד משהו על העניין הזה של פיתוח הדרכה, משאבי אנוש ופיתוח ארגוני. אמרתי פיתוח ארגוני זה אנשים שלמדו תארים בייעוץ ארגוני. עולם משאבי אנוש ברובו מתעסק או בעולם הגיוס או בעולם הרווחה, אבל בהרבה תהליכים של משאבי אנוש, של פיתוח האנשים, מחפשים תהליכי הדרכה, ופה הקשר בין מחלקת משאבי אנוש למחלקת פיתוח ההדרכה בארגון הוא מאוד מאוד עמוק, ויש ארגונים שבהם המחלקות האלה ממש אפילו יושבות ביחד תחת אותו סמנכ"ל, או סמנכ"ל פיתוח ארגוני, או סמנכ"ל משאבי אנוש, ועובדות בממשק מאוד מאוד הדוק. נהדר, אז קודם כל תודה לכולם על ההשתתפות המאוד פעילה, יש לציין, זה באמת ככה כיף לראות את העניין ואת השאלות שכולם שואלים. תודה לאלון, תודה לסיוון, תודה לרמי ולספיר. ואנחנו כאן לשירותכם לכל דבר שתרצו לשאול ולדעת, ושיהיה בהצלחה.